היום נדבר על פרופילים בגוגל כרום, מה זה בעצם פרופיל, מתי כדאי להשתמש בו, ומה ההבדל בין פרופיל לבין מעבר בין כתובות ג'ימייל, שכל אחד פשוט מתחבר עם כתובת הג'ימייל שלו. אז בואו נתחיל עם פרופילים. הפרופיל מאפשר לכל בן אדם ליצור לעצמו, אפשר לקרוא לזה סביבת עבודה, נפרדת לגמרי. אז אם למשל שני אנשים או יותר, לא משנה, עובדים קבוע באותו מחשב וחשוב להם שתהיה להם הפרדה. אז אם לכל אחד מהם יש פרופיל בדפדפן, זה אומר שלכל אחד מהם יש את היסטוריית הגלישה שלו, לאיזה אתרים הוא גלש, לכל אחד יש את הסיסמאות שלו, את הסימניות, את המועדפים שלו, וגם תוספות שהותקנו בדפדפן. ואפילו עיצוב שונה, ממש הפרדה מוחלטת. זאת אומרת, כל פרופיל שומר את המידע שלו בלי קשר לפרופילים אחרים. אז מתי כדאי לעבוד עם פרופילים? כמו שאמרתי, אם יש כמה אנשים שמשתמשים באותו מחשב וחשוב להם לשמור על פרטיות, לעשות איזושהי הפרדה. או למשל בן אדם שרוצה לעשות פרופיל לכל מה שקשור בעבודה שלו, ופרופיל נפרד לדברים אישיים ופרטיים. אז זה לגבי פרופילים. יש הבדל בין יצירת פרופיל לבין שיש לנו כמה מיילים של ג'ימייל באותו פרופיל. ואנחנו רק מחליפים ביניהם כשכל אחד רוצה להיכנס למשל לג'ימייל שלו או ליוטיוב שלו, אוקיי? מיילים שונים באותו פרופיל זה רק כשאנחנו עוברים בין חשבונות גוגל. אבל הכל בעצם משותף. ואם אנחנו יוצרים פרופילים שונים בדפדפן, זה עושה לנו הפרדה מלאה של הדפדפן. לכל אחד יש את סביבת העבודה שלו. אז אם אני עוברת פה למעלה ולוחצת על סמל המשתמש, יש לי כאן אופציה להוסיף פרופיל חדש. אפשר לפתוח פרופיל אורח. פרופיל אורח זה אומר ששום דבר לא נשמר, כי בעצם לא נרשמנו, אבל אם בן אדם מסוים גולש בפרופיל אורח והוא מוריד קובץ מסוים מהאינטרנט, לא משנה מה, כל קובץ שהוא מוריד מהאינטרנט, הקובץ כן נשמר במחשב. וכאן יש לנו אופציה בעצם לנהל את כל הפרופילים. לראות איזה פרופילים קיימים, למחוק פרופילים שאנחנו לא רוצים. חשוב להגיד שאם מוחקים פרופיל מסוים, אז כל הנתונים שלו בעצם נמחקים. זה חשוב מאוד להבין את זה. ודרך ניהול הפרופילים אפשר גם לעשות פרופיל חדש. ברגע שלחצתי על ניהול פרופילים, אני רואה את הפרופיל הקיים, זה הפרופיל שלי. לכל פרופיל יש לנו כאן 3 נקודות שמאפשרות לנו לערוך אותו, לעשות לו התאמה אישית, לשנות את השם, את התמונה, או למחוק אותו. כמו שאמרתי קודם, מחיקת הפרופיל מוחקת את כל הנתונים, את ההיסטוריה, את הסיסמאות, את המועדפים, הכל. וכאן אפשר להוסיף פרופיל חדש, ליצור פרופיל חדש. אם אני אלחץ על כניסה, אני אצטרך להקליד כתובת גוגל חדשה, ג'ימייל נוסף, שהוא יהיה הפרופיל החדש. ויש כאן עוד אופציה להמשיך בלי חשבון, בלי הרשמה. בלי הרשמה אנחנו מגיעים למסך הזה, שאנחנו יכולים להוסיף פה תווית שתאפיין ותתאר את הפרופיל. אוקיי? למשל עבודה או אישי, אפשר גם לקבוע צבע מסוים. כרגע אני לא עושה כלום, אז אני מוחקת אותו. וחזרתי למצב הנוכחי, שיש לי את הפרופיל שלי. עכשיו לחצתי שוב על הוספה, שימו לב מה התווסף לפה. הוא הוסיף לי פה את הסמל שלי, לסמל של הכרום, וככה הוא מגדיר אותו בתור הפרופיל שלי. אם אני אכתוב פה עכשיו כתובת ג'ימייל אחרת, אז גם היא תתווסף לפה, לסמל פה למטה. וככה יש לי את ההפרדה הברורה בין הפרופילים השונים. אם אני חוזרת פה אחורה, ואם אני אסגור פה, ברגע שסגרתי ב-X ולא יצרתי עוד פרופיל,
הוא החזיר את הסמל פה למטה למצב הרגיל. כי הוא הבין שנשארתי עם הפרופיל שלי, שיש לי רק פרופיל אחד. אם אני אלחץ פה פעם נוספת, אז נשארתי עם הפרופיל שלי. אז היום דיברנו על פרופילים, מתי כדאי לפתוח עוד פרופיל, מתי זה שימושי, ומה ההבדל בין פרופיל לבין עבודה באותו פרופיל עם כמה חשבונות ג'ימל. אם אהבתם, אני אשמח אם תעשו לייק. אתם מוזמנים גם לשתף את הסרטון עם אנשים נוספים. תודה שצפיתם, שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.